טוב, אנחנו ממשיכים לחפש את העיר האבודה. בינתיים יש פה נוף ממש יפה. ומלא מלא מלא קרקומים בכל מקום, שצריך להיזהר ולא לדרוך עליהם. ואמרו לנו להיכנס בסבך. אז אנחנו נכנסים לסבך פה, וכאן בפנים אמורה להיות עיר אבודה. אנחנו נחכה ונראה. וואו, זה יפה פה, אבל בלי שום קשר לעיר, זה אזור פשוט מדהים. יש פה כל מיני פינות כאלה מסודרות, שנראה שאנשים עושים פה זולות כאלה. אוקיי. אוקיי, יש פה משהו שנראה כמו באר. מה זה? באר. באר? מה זה באר? בור מים... בור מים, וואו. וואו, ממש עמוק ומפחיד. אתה זורק אבן? חפש אבן קטנה. אין פה קטנה, זה רק גדולים. כן, אז תזרוק אבן גדולה. סתם הנה, יש בינונית. אוי, לא, היא לא כזאת קטנה. מצאת? זורק? יש מים. יש מים. ירדו פה הרבה גשמים אתמול. וואו, מה זה? טוב, אין צורך לטוס לדרום אמריקה, באמת. יש פה הכל. זאת העיר האבודה, מצאנו אותה! וואו, אלה קשתות. אדם, מה, אתה רוצה לקרוא לנו קצת על העיר הזאת? מי בנה אותה? עכשיו תוסיפי בעריכה. אוקיי. ממש יפה כל הקשתות האלה. מעניין מה היה. מי גר פה? זה ביזנטי. זה ביזנטי, אבל זה... כאילו, תמיד המקומות האלה סקרנים, כי אני לא מבינה איך אנשים השתמשו בזה, זה נורא קטן. אלה קשתות קטנטנות. מה הם עשו פה? אבל הקשתות קטנטנות כי זה הולך למטה, האדמה מכסה. כאילו, אתה אומר שזה היה הרבה יותר גבוה? בדיוק. אבל באופן כללי, גם כאילו החדרים הם קטנים כאלה, אתה רואה? בסדר, אבל זה קרס לתוך עצמו. מה הם עשו בחדרים הקטנים האלה? ישנו. כאילו רק לישון בלילה. יש פה כל מיני בורות. וואו, מה זה? מערה כזאת, כל מיני... לא יודעת. איזה יופי. הנה, יש פה עוד קשת קבורה כזאת עם מערה. בטח חיים שם כבר בעלי חיים. יפה פה, ממש. מה? מה יש פה? יש להם גם נוף לים. כן, רואים מפה את הים, זה מהמם. רגע, אני אנסה לראות את הים. בטח לא כל כך רואים את זה במצלמה, אבל כאן, מאחורי העץ הזה, מרחוק, רואים את הים. ננסה לצלם בכל זאת. הנה, עכשיו אפשר לראות יותר טוב. שם, זה הים בעצם. רואים קו של ים. הים התיכון כמובן.